תנשפי, מה? מכל תנועה תנשפי. תנשפי, תרימי, תכנסי את הסנטר פנימה. או, תרימי ציצית הראש, סנטר פנימה. כן, תתיישרי. כן. נדר, בדיוק, עם העיניים. תחזיקי את היד על המותן ותרימי את רצפת האגן שלך. תרימי, תרימי את רצפת האגן, מאמי. 5, 6, 7, 8, 9, 10. אוקיי, וורם אפ אגן. כואבת לך היד. קצת חזק. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. נגד פרקינסון. 6, 7, 8, 9, 10. אוקיי, סדר.